שלום לכולם, שבוע טוב. זהו קול קורא של תנועת כמוך להצטרפות למאגר המתנדבים. תנועת כמוך היא תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, ללא גיוס תרומות כספיות, למען אוכלוסיות מצוקה במדינת ישראל. לא סתם השתמשתי בטרמינולוגיה מצוקה ולא נזקקים, כי נזקקים הם חלק ממצוקה. במצוקה יכול להיות כל אזרח במדינת ישראל, אפילו אם הוא עשיר מאוד, כאשר הוא נתקל בבעיה שכשהוא חולה אף אחד לא בא לבקר אותו על פי מצוות ביקור חולים. לכן תנועת כמוך היא תנועה שנועדה לסייע לכל אזרחי מדינת ישראל. בואו הצטרפו ותאבו את הכמות של 11,000 מתנדבים שהצטרפו במהלך 3 שנים האחרונות. כן, ברגע שתחוו נתינה אפילו של דקה אחת, זה יעשה לכם כל כך טוב שאז תאשימו אותי במרכאות ובצחוק שהדבקתי אתכם בווירוס החיובי. דקה בשנה שיכולה להיות 10,000 שעות היא הצטרפות לקבוצה, לפורום מתנדבים המתפללים לבריאותם של חולים שהצילו אותי בשנת 2015 מגילוי של פוליפים סרטניים נוספים. כן, השם שלי הוכנס לשם, כ-2,000 איש התפללו, ביניהם אפילו אתאיסטים, נוצרים, מוסלמים, דרוזים, בדואים וכמובן גם יהודים. לייק אחד או תפילה בלב או תפילה שאתם מקריאים, כל אחד לפי שיטתו, יכולה להציל מישהו שהוא חולה, וזה בעצם כוחה של אמונה וכוחה של תפילה. מאחל לכם עוד אותו שיהיה לכם חג פורים שמח, שבו לא תצטרכו להתחפש כמתנדבים. אתם יכולים להתחפש כמנהיגים. מנהיגים שמביאים המונים לתנועת כמוך. להתראות ויישר כוח.